טוב. עכשיו נצלם קלטת ילדים של נוח ואבא, בסדר? אני אעשה את הקטע שלי ואתה... בסדר חמוד? אתה לא מסתכל למצלמה, נכון? בסדר. זה הולך ככה, תגיד לי מה אתה חושב. מה נוני, אתה מתרגש? קצת ברח לך לולי? קורה. יאללה, נחליף לך בערב. זה הולך ככה. אם אני מביא לך בלון קטן, אתה לא מגיב בסדר מקובל, אם במקום הוא מביא לך בבז דוגמן. אתה לא מגיב בסדר מכובד, אתה לא מגיב לאבא בום דרקון ענן. אתה לא מגיב בסדר מצוין, לא חייבים בכוח, הנה טבח לבן. אתה לא מגיב, אתה בן חודשיים עוד לא עובדות לך עיניים, רגע וואי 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 וואי, פתאום הפאוור רנג'ר סעדו מגיע. זה לא אומר לך כלום אבל עליי משפיע, מה שראית פעם בסיוטים יופיע. אל דאגה תסמוך על אבא שירגיע, אבא שירגיע. זה לא אומר לך כלום על אבא שירגיע, אבא שירגיע, אבא שירגיע. לא, יותר ככה. כן, אבל... בוא, תראה חמוד. יותר קשוח, נעשה יד שנייה. כן! כן! אוי, סליחה, אוקיי. אבא שירגיע, אבא שירגיע. נו, מה אתה אומר, נוני? יש לך כוח לעשות קלטת ילדים שלמה? לא? לא היה כיף אפילו קצת? היה קצת נחמד, לא. אתה יודע מה אני אוהב בך, נוני? שאתה תמיד תגיד לי את האמת אוי.